בשלב זה הייתי רוצה להזמין אל הבמה זמרת צעירה שאני אוהב לשמוע אותה, גם ברדיו וגם פה על ידי כאורחת שלי. לקבל במחיאות כפיים את עדנה גורן. ערב טוב לך, עדנה, את יכולה להזיז את השרפרף הזה? מה שלומך הערב? נהדר. עדנה גורן אמנם מתמחה בעיקר בשירי ג'אז, אבל יש שירי נפש, אבל יש גם שירי נשמה. אתם יודעים, יש מוסד בארץ שנקרא ערן. זאת אומרת, אם אתה רוצה לקפוץ מקומה חמישית, אם אתה רוצה לבלוע כדורים, אם אתה רוצה לשתות ליזול, או לתלות את עצמך על חבל כביסה, אל תרוץ, תצלצל לנו קודם. אולי נוכל לעזור לך. אני אותו פסיכולוג שיושב מצד שני של הקו ועונה על צלצולים כגון, בבקשה. פר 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 ערן, עזרה רפואית נפשית, אפשר לעזור לך, גרתי? אני רוצה להיפרד. כבר? חבל, רק התחלתי את המשמרת. החלטתי סופית להתאבל. זאת אומנם הכתובת הנכונה, גברתי. אני לא יכולה כבר לסבור השבל, השבל אקפוץ וגמור עם הכל. אני מכיר אחד שקפץ והתחרט על כך. הייתי מרוסי אבל לאיזה קומה את עולה, גברת? הייתי זמרת גדולה. זה אומנם נשמע כך. ופה לא מוצאת עבודה. לשכת עבודה פתוחה עד אחת. רצים שהיה סתם מראה. זה עתיד הנוער בידיים, גברתי. לקפוץ. אולי אני אקפוץ אליי. אבל למה? נמאס לי להיות חסרת קול. דווקא יש לך קול נחמד מאוד, טנור מצוין. לא. זה כלומר בס. לא. רציתי לומר קונטרה בס. יש לי סופרנו גדול. זה בדיוק מה שהתכוונתי לומר. אין לי בכלל חברים. כל ישראל חברים, דבר. גם אין פרטנרים גברים. גם אין פרטנרים גברים. אני חי עם זה, מה אני יכול לעשות? רציתי לשיר ודואים. רעיון נחמד. מה למשל? אריה משיר השירים. לא. שירי אני מסתכן. אם כך בוא נשיר בצוותה. לא, תראי, הכוונה שלך לגמרי שקופה, גברתי. יש לי כבר פרטנר, אתה. אני לא פרטנר, מכל המקלות זרקו אותי. יש לך אוזן טובה. גברתי, אני רוצה לשיר עם האוזן, אבל נעשה שאני עבודה. אם מישהו עבוד פה זה אני ולא את, גברתי. תמיד רציתי לשיר. תנסה. רציתי להיות סבי. אז תזמר. עכשיו כשאני כבר לא יכול, אפוץ וגמור עם הכל. גברת, אין פה מה לתקן יותר, אני החלטתי סופית בעניין הזה, אני הולך להתאבד, והשארתי כבר מכתב, ואף אחד לא יזיז אותי. אבל תראה, זה פשוט מאוד, אתה לא צריך לקפוץ. אני מראה למוזיקה, ואני אלמד אותך לשיר. לא תצליחי, וגדולים ממך לא הצליחו. שים לב, שים לב, זה פשוט מאוד, תחזור אחריי. ברד ירד, בדרום ספרד הערב. את מספרת לי, ברד ירד.